בפרק הקודם למדנו כיצד פעילות נכונה במדיה החברתית יכולה לתרום למאמצי הקידום שלנו. בפרק זה נלמד על פעולות אופטימיזציה מתקדמות שעשויות לעזור למאמצים אלו. כבר למדנו שלתוכן איכותי ולכישורים יש תפקיד מכריע בדירוג האתר שלנו ועקב כך על הנראות שלנו במנועי החיפוש. אך רמת התוכן ואיכות הכישורים אינן הגורמים היחידים שמשפיעים על דירוג האתר. ישנם גורמים נוספים שעשויים להשפיע עליו ועליהם נדבר בפרק זה. הגורם הראשון שנזכיר קשור למקום אחסון האתר שלנו ולאופן השפעתו על זמן הטעינה של דפיו השונים. זמן הטעינה הוא בפשטות משך הזמן שלוקח לדפדפן להציג דף אינטרנט מסוים שהגולש ביקש לראות. המפתח כאן הוא לוודא כי זמן טעינת הדפים באתר נמוך ככל האפשר ושזמינות האתר טובה במרבית הזמן. כמה פעמים גלשתם באינטרנט להנאתכם והגעתם לאתר מסוים שפשוט סירב להיטען? הדפדפן חשב וחשב ובסוף פלה הודעת שגיאה שאין באפשרותו להציג את האתר. חישבו איך הרגשתם במהלך ההמתנה וכיצד כעסתם כאשר קיבלתם את הודעת השגיאה. זמן הטעינה וזמינותו של האתר הם פרמטרים חשובים מאוד באלגוריתם הדירוג של מנועי החיפוש כיום וגוגל בראשם. הסיבה לכך היא שמטרתם של מנועי החיפוש היא לתת חוויה טובה למשתמשי האינטרנט. אם אתר מסוים לא זמין בחלק גדול מן הזמן וכשהוא זמין לדפיו לוקח זמן רב להיטהן, מדובר בחוויית משתמש גרועה, ומנועי החיפוש מנסים למנוע חוויה זו ממשתמשיהם ככל יכולתם. שרת האינטרנט, שהוא המקום שעליו נמצאים קובצי האתר השונים שלנו, הוא בסך הכל מחשב, בעל יכולת קיבולת ומשאבים מוגבלים. וכמי שמאחסנים שם את האתר שלנו, חשוב שנדע מהן מגבלותיו, שכן הן יכולות להשפיע מאוד על אופן התייחסותם של מנועי החיפוש, וגם של הגולשים אלינו. לפני שרוכשים אחסון, חשוב לדבר עם חברת האחסון ולוודא מהי איכותו ומהן מגבלותיו של השרת שהיא מפעילה. בהחלט יכול להיות שרכשנו אחסון מצוין וזמן טעינת דפי האתר שלנו עדיין איטי מאוד. מקרים אלו נפוצים במקרה של אחסון מעבר לים. למשל אם יש לנו אתר בעברית שמכוון לקהל יעד ישראלי, אך מאוחסן על גבי שרת בארצות הברית. לוקח זמן לאותות האינטרנט השונים להגיע מקצה אחד של העולם לקצה השני. דבר שעשוי להאט מאוד את זמן טעינת הדפים של האתר שלנו, ולפגוע במאמצי הקידום שלנו. נכון שאחסון מעבר לים הוא הרבה פעמים זול יותר, אך לטווח הארוך זה עשוי לפגוע בנו, ולכן מומלץ לאחסן את האתר שלנו בסמוך למיקום הגיאוגרפי של קהל היעד שלו. אם האתר שלנו מכוון לאוכלוסייה בכמה מדינות, ייתכן שנשקול פתרון אחסון שיש לו פריסה עולמית, או נשתמש ברשתות CDN, Content Delivery Networks. שמאפשרות הורדת תכנים בעלי נפח גדול באמצעות חיבור לשרת הקרוב ביותר. מקרה נפוץ נוסף של זמן טעינה איטי נובע מן השימוש במערכות CMS נפוצות כגון ג'ומלה, דרופל ווורדפרס. אלו הן מערכות לניהול אתרים שמנהלי אתרים רבים עושים בהם שימוש. אופן הצגת התכנים של מערכות אלה על גבי הדפדפנים השונים הוא על ידי משיכת התוכן ממסד הנתונים של האתר, דבר שעשוי לקחת זמן ולעכב את זמן טעינת האתר שלנו. אחת הדרכים לצמצם את פרק הזמן הזה, היא לאפשר אחסון מטמון בצד השרת. אחסון מטמון מאפשר לשרת לשמור את דף האינטרנט שלנו לפרק זמן מסוים, מוגדר מראש, ולהציג אותו מידית וללא צורך לקרוא למידע ממסד הנתונים בכל פעם מחדש, דבר שחוסך זמן רב. ולסיום, טיפ קטן. מערכות ניטור רבות מאפשרות לקבל התראות בזמן אמת על נפילות אתרים ואי זמינותם. הקלידו בגוגל Free Site Monitoring ותקבלו רשימה ארוכה של שירותים כאלה הניתנים בחינם. מומלץ מאוד לחבר את האתר שלכם לשירות כזה ולקבל ממנו התראות בזמן אמת ודוחות חודשיים לגבי זמינות האתר שלכם. ואם מתעוררת בעיה מומלץ לפנות לחברת האחסון ובמקרים קיצוניים אף לנייד את האתר לאחסון אחר. בשיעור הבא נלמד על גורם נוסף שעשוי להשפיע על זמן הטעינה של האתר שלנו, אז בואו נתקדם.